אשרנו שזכינו. מה שלומך? קובי פרץ הינו זמר דנס פופ מזרחי מהמובילים בארץ. כבר יותר מ-20 שנה קובי מופיע בארץ ובעולם וממלא אולמות. עד היום קובי הוציא 13 אלבומים שנמכרו במאות אלפי עותקים. הנה כמה דברים שלא ידעתם על קובי. קובי הוא בן זקוני למשפחה מרובת ילדים בת 12 נפשות. הוא היה טבח בצבא. בילדותו כדי להתפרנס היה מוכר סברסים, טירס וסחלב. נו, הירו, כולם חייכים. כל מי שלא חייך, שחייך. הרב שלום ארוש הינו אחד מהרבנים היותר פופולריים בישראל. לפני כמעט 30 שנה הקים את מוסדות חוט של חסד. עד היום הרב חיבר 16 ספרים שתרגמו ל-15 שפות. הנה כמה דברים שלא ידעתם על הרב שלום. הרב שלום היה חובש ביחידה קרבית 669. הוא היה סטודנט לכלכלה באוניברסיטת תל אביב. ספרו בגן האמונה נמכר במיליוני עותקים בארץ ובעולם. הרב שלום ארוש הוא הרב של קהילת בני נוח, קהילה של אפריקאים לא יהודים. תודה לבורא. Thank you, creator. רק האמונה תעשה שלום בעולם. היום במפגש משמיים, קובי פרץ פוגש את הרב שלום ארוש. כבוד הרב היקר, רבנו שלום ארוש, מכיר משהו בערך כמעט כשנתיים. ומאז נקשרנו ו... כבר הגיע על כמה שיעורים, כבר... ברוך השם, התחיל... האור התחיל להעיר בו. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. וראיתי איזה קודש של משיחה יש באדם המדהים הזה. משהו התקרב אליי. כל הזמן הוא משתף אותי בכל הפעולות שלו. כמעט כל דבר איתו אני מתייעץ. זה יכול להיות גם לגבי בית, לגבי האלבום החדש, אפילו גם לגבי משפט, אם יש לי כזה או אחר, אני גם איתו מתייעץ. חשוב לי שהוא ישמע את הדבר, אחד הדברים הכי חשובים שעשיתי בחיים, שזה דואט עם אבא שלי, דואט שנקרא עומר, אם אני אסכם, אמא. הייתי מסקרן היום איך הרב ישמע את זה, מה הוא ירגיש. כי זה שיר מבית אבא. איזה יפי, קובי, איזה יופי. איזה יופי. שתבח שמו לעד. כבוד הרב, מה שלומך? שתבח שמו. שבוע טוב. איזה שמחה, איזה יופי. איזה כיף שאני פה, אני כבר מרגיש רוחני. אני מרגיש שעכשיו הכל מושלם והכל טוב והכל תענוג. גם לפני זה הכל טוב, אבל עכשיו עוד יותר טוב. מה נשמע, כבוד הרב? התגעגעתי לך. בגן האמונה, כמה הספר הזה עזר לי לאחרונה? כמה הספר הזה, אנשים אין להם מושג על מה מדובר. כי כשאני קראתי את זה בתקופות ובזמנים שלי הפחות טובים, פתאום הכל נהיה טוב, ופתאום הכל נהיה בסדר, ופתאום... השלילי נהפך להיות חיובי, והרע נהפך להיות טוב. וכשקראתי את הרע, וכשהפנמתי, וכשקראו לי עוד דברים שפחות טובים בחיים, אז למדתי משפט שצריך לברך את הרע כמו שתברך את הטוב. ולמדתי גם לברך
את הרע, ולקבל אותו בהבנה ובאהבה, אם לא באהבה, אז בסוג של הבנה, רק הרווחתי מזה. אני באמת כאילו, יצא לי ללמוד הרבה ועד כמה שווה, וניתן להעריך את החיים בצורה ובאופן שונה ואחר לגמרי, וכל זה בזכות האמונה. וכשיש אמונה, אז יש. יש הצלחה ויש בריאות ויש כמעט הכל. יש טעם לחיים, יש טעם לחיים. זה כמו שאדם חי בלי אמונה, זה כמו שהוא, כמו ילדים ששחקים מונופול. חיים ונדמה לי. כי יש בעל הבית. בדיוק. יש בעל הבית לעולם. בזמן העשייה שלי של האלבום החדש, הרגשתי שיש דברים טובים קורים, דברים חיוביים קורים. שדברים בחיים לא סתם קורים. קודם כל, הבאתי לך את... זה אלבום החדש שיצא עכשיו. מה אתה אומר? ושסיפרתי לך על הדואט שעשיתי עם אבא. כן. שכל החיים רציתי וחלמנו וחלמתי לעשות משהו מיוחד. זה הדואט שחצי מרוקאית וחצי עברית. אולי נשמע את זה, אולי. זה שיר שאתה בטוח מכיר, עומרי מה ננסה כיממה. וואי, וואי, וואי. כבוד הרב, אני פה לא מבין הכל, את כל מה שהוא אומר. אם אתה מבין, אני אשמח שתתרגם לי. לקחנו משהו מלפני 30 שנה, וחיברנו את זה להיום, אני והוא. קשה מאוד לעשות את זה, אבל בסוף הצליח. אבא שלך גם היה תמבה? אני זירו לידו. כששמעתי לכבוד הרב את השיר, את הדואט שלי עם אבא, הוא שמתי לב שהוא אפילו היה לו קצת לחלוכית של דמעה ככה בעיניים. כל מרוקאי שלא ישמע את זה, יהיה חייב להזיל דמעה, כי יש שם מילים, טקסט מאוד מרגש, מאוד נוגע. גם הלחן, גם הטקסט, גם השיר עצמו, זה מזכיר בעצם את מי שגדל, זה משהו שהוא ישן, זה משהו שכמעט כל אחד גדל על זה בבית. עכשיו פה נהיה חדש, כאילו, עכשיו אני ואובר. זה היה מה שהוא עשה לפני כמעט ב-1970, 30 שנה, ועכשיו חברנו את זה ל-2014. לא סתם עשינו גם את דווקא את השיר הזה. השיר הזה מאוד, כמו שאומרים, נוגע ופוגע בכל אחד כזה או אחר, וראיתי שגם הרב מאוד מאוד התרגש. עשה לו טוב, ועשה לי טוב שזה עשה לו טוב. עומרי מה ננסק, יממה, יממה, עומרי מה ננסק. עומרי מה ננסק, יממה, יממה, עומרי מה ננסק. עיש פדוניה ריר ברדק, יממה. יבבה, יבבה, יבבה. الله يا حسرا يا بابا بداتي شابا شخا يا زمان انا ما طلعني كل انا كل كان مترجش كي جام جام مجلال جام مجلال الخيبور هذا يا بابا جلا وجلا وجام مجلال المصاف شكي اجو نمسى ده יש פה שמחה ביחד, ביחד עם עצב ביחד, כאילו, גם להגשים
איתו זה סוג של סגירת מעגל עבורי לעשות את הדואט הזה. ולגבי אבא, אם הוא היה זמר, אני קטונתי, אני עוד לא פסיק ממה שהוא יודע לעשות מבחינת ווקליות ומוזיקה. עדיין חולה? הוא עדיין בבית חולים, אבל ברוך השם עכשיו הוא פותח את העיניים, הוא מקשיב. ברוך השם. הוא לא יכול עדיין להגיב. אם ככה, יאללה, ניסע לשמואל הנביא, נתפלל עליו, יאללה. נעשה, אם כבר, נתחיל להתפלל, הולכים לשמואל הנביא. בכבוד. ונזכה להתפלל עליו. שמואל הנביא שקול כנגד משה בארון, ומקום של קיבול תפילות גדול מאוד פה בירושלים. נלך לראש העיר, הוא תראה אותו במקום הכי גבוה. אני שם עוד לא הייתי תאמת. אז תראה, אז תראה, הפתעה, תראה. ממש לא חשבתי פתאום ברגע הזה, אתה אמרת, אבא לא מרגיש טוב, יאללה, זה מתאים ללכת. זה נקרא שבוע טוב. הנה עובד המזגן, הכל שיין, הכל חיים טובים. חיים טובים. באמת, קובי, יש לי שאלה. מה דבר, כל אחד יש דברים ש... בלשון שלנו מעצבנים אותו. החוסף ארגון והצרות עין שיש כאן זה... כל דבר שאתה עושה טוב, משתדל לעשות טוב, רוצה לעשות טוב, תמיד מחפשים את הרע שבטוב. זה משהו שזה... כאילו, לא, אני אומר להם לעצמי, כאילו, לא למדו שבית המקדש נחרב על שנאת חינם. אין יותר גרוע מכפוי טובה. תדע לך, כשאדם יש לו עין טובה, שהוא שמח בהצלחה של השני, אז הוא פותח לו דרך להצליח בעצמו. וכשהוא יש לו עין צרה, הוא סוגל לעצמו את הדרך. זה... תדע לך את זה. זה כל כך נכון. תדע לך, אדם שיודע לפרגן, ושמח בצלה של השני, ו... אז נפתח לו גם לא הצלחה. תדע לך, כשאדם... אתה אדם לא צריך לפחד מאף אחד. למה? כי יש בורא לעולם שמשגיע. והגמרא הקדושה אומרת, אין אדם נוגע למה שמוכן לחברו, כמלוא נימה. מה זה כמלוא נימה? כחוט השערה. כמלוא נימה. כי אני כמו, מה זה נימה? זה השערה הקטנה, נימים. אתה יודע, נימה, השערות הדקות. אפילו כזה דבר לא יכול לקרוא לך. לא, שערה אהבה. גם שערה זה כלום. כי יש עולם גדול, אף אחד לא יכול לקחת לשני. תמיד אמר לי כבוד הרב, שאל לו מרוש היקר, שזה נכון. לא חושב אם היא תהיה, ולא חשוב כמה ולמה, עם איזה אדם אתה נמצא, מהכי פשוט ועד הכי עשיר. קודם כל, כולם שווים, בני אדם שווים זה לזה, אך שונים זה מזה. ותמיד שיהיה את האהבה, אחדות, שלא יהיה צרות עין, שלא יהיה שנאה, שלא יהיה קנאה, שלא יהיה תאווה. ועד הרב, סיפרתי לך שאני עושה דואט עם זמר מאוד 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 יקר, זמר טוב וגם אהוב במגזר החרדי, קוראים לו יניב, בן משיח. אז עשית משהו ביחד? הנה מה שאמרתי, שאת... הנה, עשיתם ביחד. זה גדולה. זה גדולה. יש פה גם טקסט מאוד, מאוד חזק. בתוכי בראת לי עולם וסללת לי את כל הדרך ולא אשבר אהיה חד מול כולם מודה לך אבי אתה המלך כמה אושר יש בלב כל כך אוהב כמה אושר יש בלב כל כך אוהב ותודה על הבית הדמעות שניפצתי כמו סלע. מלחמות שעברתי לא גרמו לי ליפול. לא עזבת אותי גם לרגע. וואי, איזה שיר, איזה שיר. איזה שיר.
כמה כוח. כמה כוח יש בלב כל כך אוהב, הנה. אוהב. ים כוח. ותודה לבית, ותודה לכוס. על דמעות שניפצתי כמו סלע. מלחמות שעברתי לא גרמו לי ליפול. לא עזבת אותי גם לרגע. ותודה לבית, ותודה לכוס. היה כדאי, מה זה היה, אתה סמכת אותי עם השיר הזה. איזה שיר עם אמונה, עם כזה... הרבה אמונה, הרבה כוונה והרבה רגש. עם מסר עצום. שתבש שלו לעצ. ברוך השם. אמונה ומידות טובות. אמן. אמונה שלמה. בבידות טובות, תעשייה בלימוד התורה, תעשייה, תהיה דמית חכם. אמן, אמן, אמן. איזה יופי. שכם. כבוד הרב, הפתיע אותי ואמר, בוא ניסע למקום שאני שם לא הייתי אף פעם, קבר של שמואל הנביא. זה אחד המקומות המדהימים שיש בארץ. מה השם אבא שלך? אמרם משה. אמרם משה. פרץ בן ימנה. פרץ בן ימנה. יש שם אנרגיות מטורפות. וכבוד הרב נתן לי לקרוא אחריו את שיר המעלות, שזה בכלל דבר מרגש. שיר למעלות. שיר למעלות. נשא עיניי. נשא עיניי. אלה הערים. עין יבוא עזרי. עין יבוא עזרי. עזרי ממדוני. עזרי ממדוני. עושה שמיים בארץ. עושה שמיים בארץ. שיר למעלות. נשא עיניי אל הערים. מעין יבוא עזרי. עזרי מעם השם. עושה שמיים בארץ, אל ייתן למות רגליך, אל ינום שומריך. הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. שומר ישראל. שיר למעלות זה אחד השירים, אחד הפיוטים הגדולים שיש. נשמוץ את חרבויך. נשמוץ את חרבויך. אתה ואדוני. אתה ואדוני. שבר החרבות, אני לא אמרה מצחק בקום. שבזכות שמואל הנביא יעמוד לו, שיהיה לו רפואה שלמה, שיהיה לך הצלחה, שיהיה לך הצלחה. אחרי שקראנו את... את הפיוט הזה, במיוחד שזה היה לרפואת אבי, אבי היקר שיבדל לחיים ארוכים, זה היה שווה לי הכל. השם ישמור אותך מכל רע, מכל אנשים רעים לעבוד עמך, רק אנשים טובים יתחברו לך, ותעלה מעלה מעלה. שמואל הנביא שמחשה, דוד המלך, זכותו יתעבר בך רוח, הרוח של הנביאים, שלוחה לשיר, ולהוציא שירים שיסמכו את עם ישראל ממש ויעוררו את עם ישראל לתשובה שלמה ולאמונה שלמה מכיר עצמו. תודה רבה. תודה רבה. קראו שם דברים מאוד
ספונטני ומוזרים. אז היו שם כמה נשים שככה התקבצו סביב הרב, וככה רקדנו ושרנו. זה היה ככה נחמד, זה היה... היה מרגש, היה אחלה. זכינו עכשיו מסכת בודד, מבקש מבקש ברוך הוא שלחם על כל העולם הזה, על כל עם ישראל, שכולם יזכו לאמונה, מה יש בעולם הזה. כל יש התבודדות, זה יש התבודדות, שאדם נותנים לבן אדם הזדמנות שהוא ידבר עם בורא העולם. כל אחד תופס לו פינה ומדבר עם בורא העולם, משתבח שמו לעד. כל אחד. מדבר בשפה שלו, בלשון שלו, בעניין שלו, זה שיחה אישית עם בורא העולם. זה פה... אני ואתה עכשיו כאילו אני והוא, אבל שאני... בדיוק, זה מודד של האמונה, זה התבודדות. כדי אומר, אני מאמין, למה אתה לא מדבר עם בורא העולם? בורא העולם, אני עדך, עומד עדך. תדבר איתו. יש שכל פשוט. לכן, עכשיו, נתפוס לך לפינה, נתפוס לפינה, לך אתה לשם. ראיתי כוכבים שמאירים את העולם ועם הזמן נעלמים. טיפסתי על פסגות הרים בדרך, גם שאלתי בעצת החכמים. שהיה שם אנרגיות, היה משהו מדהים. זכיתי גם בראשונה גם לעשות סוג של התבודדות, שזה גם משהו חדש בשבילי. אני חושב שאני הולך לאמץ את זה. ואני חושב שכל אדם צריך את זה בחיים. זה טוב, זה מקטע נפש. אין עוד מלבדו, מלוא כל הארץ כבודו, הקדוש ברוך הוא מלך בני עבדו, הקדוש ברוך הוא מלך בני עבדו. גן עדן. פעם ראשונה שאני עושה התבודדות זה במקום כזה. לא ידעתי גם שיש פה את האמת שהמקום הזה המדהים נמצא פה. אין, יש פה שדות. פה ברוך השם, אין כמעט, כמו שאומרים, אין מטר שלא הסתובבתי פה. אין, איפה עשיתי פה. אתה מכיר פה כל פינה ופינה נראה לי. כל פינה, כל הצדדים, כל השכבות, שמה, אין כמעט, אין מטר שלא. בר שמו, זה קטע אותי. זכות גדולה. גן עדן, גן עדן, השתבח שמו. איך הייתה התבודדות? קודם כל, זה משהו שבחיים לא עשיתי. זה רק... על זה בעצם שמעתי, ואני ראיתי לפני 4 שנים אנשים שעושים את זה באומן. אצל רבנו, אבל פה זה פעם ראשונה שגם אני נמצא פה. וגם בזכותך, יש לי זכות גדולה גם להתפלל על הציון של שמואל הנביא, וגם לעשות לראשונה סוג של התבודדות, זה באמת, זה מנקה את הנפש. אני חושב שהייתי צריך את זה גם במיוחד עכשיו. עכשיו אתה, עכשיו יש לך, נפתח לך דרך חדשה. כל יום יש לך פגישה עם בורא העולם. אשרנו, אשרנו, מה טוב, חלקנו, שזכינו את קרב לרבנו. אומנו מה ראש השנה, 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 אביעדנה, אביעדנה. הוא מלך ואני עבדו,
והפכתי שיתמנע ועם כל זה אני נולדתי, אנחנו 10 אחים, אני הבן הזיכונים. 8 אחים נולדו במרוקו, ואני ועוד אח נולדנו פה בארץ. מה אתה אומר? כשהם עלו לארץ, אני יודע, הם הגיעו ישר לחיפה. אבא, את האמת לא רצה לבוא לארץ, כי אתה יודע, שם היה להם הכל, והיה להם עבודה, והיו שם כמו מלאכים. כן, ברור. אתה יודע, ופתאום... כמה שפחות. כן, ואמר לי, אמא שלי, מה אני אבוא, יש לנו פה הכל. סבתא שלי, אמא שלי, היה לה חלום לעלות לירושלים. כל החיים אמרה, אני רוצה לגור בירושלים. בעקבות סבתא, כל המשפחה עלו לארץ. אני נולדתי במרוקו. כל האחים שלך? יש לי אחה שנולדת פה בארץ. כמה אחים אתם, שאתם רואים? 9 אחים. איזה גיל אתה עליתם? אתה עלית? אני בערך קרוב ל-12. מאוחר יחסית. אני זוכר הכל, מה. למדתי יסודי בשעון פתח תקווה, תיכון בפתח תקווה, התגייסתי לצבא. ושירתי שירות מלא, עם קבע, קצת. היית בקבע, כבוד הרב? קצת. הייתי ביחידת פינוי בטס. הייתי חובש מוטס, וראיתי דברים. ועוד הייתי מלחמת יום הכיפורים בצבא. פיניתי פצועים, וגם כל... תמיד הפינוי בטס. זה... פיניתי מוודיעות, תמיד, זה דברים ש... מאוניות, מתוך הים, מלב הים, טייסים, כל מיני, מעובר לגבול וכו', וכו', זה... והרבה דברים שיכלו לעורר אותי, לחשוב. אז בכלל הייתי רחוק מיהדות. אז לגמרי, לגמרי. וגם הייתי... הלכתי על הצבא, אז היה לי שאיפה ללמוד באוניברסיטה. אז הלכתי ללמוד בתל אביב, באוניברסיטת תל אביב. באותה שנה היה הסיפור שנפל מסוק ומתו החברים שלי עליהם שלום. וככה בדרך שאני והוא נוסעים באוטו מקבר שמואל הנביא לכיוון הכותל, שמעתי שבכלל הוא היה לוחם קרבי. והוא חזר בתשובה רק אחרי איזשהו אסון שקרה לחברים, חברים שלו טובים ששירתו אותו ביחד. וקיבלתי מברק לבוא להלוויות של חברים שלי. פתאום חשבתי, מה זה מתו? שזה חברים שלך ששירת איתם ו... לא ש... זה נתן לי לנקודה לחשוב. ומי שם הוא קיבל סוג של התעוררות? זה היה נקודת המפנה, נתנה לי לחשוב. הייתי חילוני לגמרי, לא שומר אפילו כיפור, לא הייתי שומר. כלום לא הייתי שומר. כבוד הרב, נחמד זה עם חד, זה קצת מוזר. כן, זה מוזר, כן. הוא קצת הרבה אפילו. כן. הרב היה חילוני לגמרי. כשעד כדי כך שהבנתי שגם כיפור הוא לא שמר, שזה דבר, אתה יודע, שבדרך הופתעתי מאוד. אם מישהו אחר היה מספר לי את זה, לא הייתי מאמין. אז אני אומר לך, אין לי שום קשר ליהדות, לא היה לי שום קשר ליהדות אז. אני אגיד עכשיו, אולי, כלום. אבל תראה מה זה, משהו פנימי יש אצל יהודי. ותראות לי שאלות, מה זה המוות? זה סוף החיים? זהו, אז מה הטעם לחיות בכלל? מה החיים עד שמתים וזהו? מה התכלית? כשאתה מסתכל על המוות, פתאום אין תשובות לשום שאלה. לא מתוך פחד, מתוך נקודת אמת, זה מציאות. והתחלתי לדבר עם בורא העולם. ואמרתי לבורא עולם, תשמע, אני יודע שאני לא יכול לראות לך בעיניים, אבל אני רוצה, אדמה, אני רוצה להאמין בך. בכל הנתונים שיש לי פה, אין לי תשובות לכל השאלות שלי. כבר אני לא יכול להמשיך לחיות רגיל. אני לא יכול, עם השאלות האלה, אני לא יכול לשאול. אני רוצה להאמין בך. אני יודע שלא יכול לראות לך בעיניים, אני יכול לבקש לך דברים, תעשה אותם. וככה התחלתי להתפלל, לבקש. אין, אתה רואה, עין בעין שאתה מפלל, הדברים קורים, אז אתה מתחיל להאמין. אז אתה גדלת בתל אביב, אתה.
אני נולדתי בתל אביב, כן. אתה הכי קטן. הכי קטן מבין 10 אחים. אני מאז ומתמיד אהבתי את ירושלים, ולאחרונה, לא יודע, כאילו, לאחרונה נקשרתי אליה הרבה יותר. אני אספר לך, אי אפשר להבין את העניין של ירושלים. איזה אהבה, איזה... אי אפשר להסביר את זה. העניין הזה שעולים לירושלים זה משהו... ממש... יש כאן משהו מיוחד. המילה ירושלים קודם כל עושה לי טוב. כשאתה לא ירושלים עושה לי טוב. קובי, קובי, אתה... אתה יודע שאנו חסדברס למפיצים ספרים ודיסקים. אני, הישיבה שלי, נותנת ספרים בחינם לחיילים. אני עכשיו אראה לך עמדת הפצה, איך הברך שלנו של הישיבה עומד, מפיץ, הנה, תראה, עומד. מפיץ ספרים. אנחנו נותנים בחינם גם לבתי חולים את הספר הזה, השם רופאיך. זה אנחנו מחלקים בחינם בתי חולים, שאברכים הולכים, עוברים חולה חולה, נותנים להם את הספר הזה. אנחנו מחלקים בחינם בבתי דין את שני הספרים האלה. למנוע גירושים. אני עכשיו אספר לך משהו. כשהייתי לפני גירושים, אשתי קיבלה את זה מאחותי. ואשתי כל כך התחזקה מהספר הזה, אני זוכר אותו מהבית. זה באמת עושה שלום בית. זה אני נוכחתי לדעת. כשאני הייתי, אני אישית לפני גירושים, הדבר הזה אצלי בבית, הגירושים, ברוך השם, נהיו לחיבור מיוחד ולחיזוק מיוחד. זה אין ספק. זה אתה יודע שאחרי שיש ניתוק, אז נהיה קשר, אז נהיה יותר קרוב אחד לשני הקצוות. זה לגברים. אין לך את הספר עוד זה? לא, את זה לא אין. אז טוב, עכשיו, הנה, הגיע הזמן שאתה גם כן תלמד את החלק שלך. זה מלמדים את הנשים, זה מלמדים את הגברים. וכשהגענו לכותל, זה משהו שהפתיע אותי. אתה רואה מעל 100 חיילים שם אני רואה. וכולם באים לקבל ברכה מהרב, וכולם באים לקבל את הספרים של הרב, ואת הדיסקים של הרב. ואני ראיתי ככה, אז אמרתי, רגע, כבוד הרב עושה הפצה כזו עולמית, אז מי אני שאני לא אחלק? תביא את הדיסקים, החלקנו גם את הדיסק החדש. הייתה אווירה... הייתה שם אווירה מיוחדת. בכלל חיילים, אני יש לי זיקה מאוד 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 גדולה, ויש לי רגישות מיוחדת כלפי חיילים. אני יכול לבכות מדי שאני רואה חייל שמתפלל. תסיים את השירות בריא ויהיה לך זיווג טוב ומתאים, אמן. שירות נעים, ותסיים את השירות בריא ושלם, וזיווג גם מתאים, אמן. עשית לי היום יום כיף שמתחיל בשבוע טוב. היה מאוד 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 מרגש. ועכשיו אני רוצה גם להפתיע אותך באיזה משהו קטן. עכשיו תורי להפתיע אותך. טוב, עכשיו אתה רוצה להפתיע אותי. לא יודע אם אי פעם היית באולפן, אבל אני עכשיו לוקח אותך עכשיו אני לאולפן. נעשה איזה משהו כזה קטן, ספונטני. טוב. תכיר עכשיו את הצד שלי קצת, את איפה שעושים את הדבר הזה שנקרא מוזיקה. הפינאלה של התוכנית הייתה זה שהרב קודם כל אף פעם לא היה באולפן. אז אנחנו בירושלים וככה התקשרנו לחבר דורון אלימלך היקר. שלום עליכם, עליכם השלום. ודורון ככה פתח את האולפן בפנינו, ובאנו לשיר לראשונה ביחד, שגם הרב יכיר, יראה מה זה אולפן, איך עושים פחות או יותר מוזיקה. שרנו את מה שהיה היה, העיקר להתחיל מהתחלה. אבא תחדש אותי לגמרי, תדליק לי את הנשמה. בוא נעשה חזרה אחת. מה שהיה היה, העיקר להתחיל
שהיה היה, העיקר להתחיל מההתחלה. אבא תחדש אותי לגמרי, תדליק לי את הנשמה. אבא תחדש אותי לגמרי, תדליק לי את הנשמה. רבנו שלום ארוש שליטה. מה שהיה, היה. מה שעכשיו, זה עכשיו. מה שיהיה, יהיה. איך אני אומר? היסטוריה, דבר בעבר, שלומדים בהווה, ולבטח חלק נרצה לשכוח בעתיד. דברים כאלו אחרים. אתה מחזק ברוב.